סרגי רחמנינוב הוא עבורי יחידה גדולה מאוד. אציל, מצליחן, יפה תואר, ועם זאת, ספק אם הוא אושר. הולך נגד הזרם, נגד האופנה, אבל עם זאת, ספק אם בתוך הלב מאמין בצדקת הדרך שלו. כאשר היה רחמנינוב בן 19, הוא כתב את שירת חייו. את הפרלוד שלו מספר אחד, מותג רחמנינוב, הסמל המסחרי. רוסיה, תחושת גורל, צבעים קודרים. הפרלוד הזה התפרסם עד מהרה, אבל הברכה הפכה לרחמנינוב לקללה גדולה. הוא היה פסנתרן קונצרטים מצליח מאוד, ובכל קונצרט דרשו את זה כאדרן. כמה פעמים אתה יכול לנגן את זה? המוזיקה של רחמנינוב קשורה אצלי תמיד בנוף, נוף רוסי, צבעים קודרים. היה זה רחמנינוב עצמו שאמר, אינני מבין מדוע רק הצבעים הקודרים הם שממלאים את ליבי. בינתיים תופס רומן את מקומו ליד הפסנתר, ורומן ינגן לנו פרלוד אחר של רחמנינוב. רומן, שהוא גם צייר מכונן שעלה מרוסיה בגיל 8, צייר עבורנו תמונה בהשראת רחמנינוב. הוא גם בחר תמונות נוף אחרות של ציירים רוסים שתלווינה את הפרלוד שינגן. רומן, בבקשה. הכל ליבו לרחמנינוב הצעיר עתיד של פסנתרן מבריק, אבל הוא העדיף לקמפז, הוא חווה את להט היצירה, הוא עבד על הסימפוניה הראשונה שלו וחיכה ליום הבכורה. המנצח היה גלזונוב, המלחין הנודע, אבל ביום הבכורה גלזונוב שתה כמה כוסיות מיותרות של וודקה, והביצוע נכשל כישלון חרוץ. הכל לגלגו על רחמנינוב. רחמנינוב שהיה בחור צעיר ורגיש, ואנחנו יכולים לראות את זה בתמונות שלו, בצילומים הנפלאים. רחמנינוב יפה התואר, שאינו מחייך לעולם, אפילו לא
בזווית הפה. רחמנינוב הרציני לקח את החיים קשה מאוד. הוא בעצם רצה לשים קץ לחייו. הוא איבד את טעם החיים. הוא הפסיק לנגן, הוא הפסיק לחבר מוזיקה. 3 שנים עברו עליו כך, עד שהחליט ללכת לטיפול פסיכיאטרי. הוא עבר טיפול בהיפנוזה אצל דוקטור דל, ונרפא. היצירה הראשונה שהוא כתב, הקונצ'רטו מספר 2, הפכה להצלחה גדולה מאוד. אנחנו נשמע עכשיו קטע של רחמנינוב, קטע מלא אופטימיות, מלא שמש, מלא אור, בוקר, אביב, מים, מעיין. אנחנו ביקשנו את רומן לצייר לנו ציור נוסף בהשראת הקטע הזה, ואני רואה פרח, פרח יפה, אבל פרח כפוף. מדוע כפוף, רומן? משום שרחמנינוב, לדעתי, אף פעם לא היה מאושר עד הסוף. נשמע, אם כך, קטע של רחמנינוב שהוא באמת מאושר, אבל אולי לא עד הסוף. קישרנו את המוזיקה של רחמנינוב עם נופים ותמונות אופי. הוא עצמו כינה את הקטע הבא בשם אתיוד תמונה, אבל מבלי לנקוב בשם הצייר או בשם התמונה, כמי שפותח הכל לדמיון המבצע, לדמיון המאזין. קטע הבא שנשמע מלא דהרות סוסים, תרועות, עוז, גבורה, תמונה בצליל ואולי גם פואמה בצליל. רומן, בבקשה. Thank you.
בשנת 1917 רחמנינוב עוזב את רוסיה לצמיתות. הוא לא יכול להשלים עם המצב החדש של ברית המועצות. הוא משתקע באקלים הנוח של בברלי הילס בקליפורניה, אבל ביתו נשאר בבחינת רוסיה הקטנה, הבית, החברים. בשנת 1931 הוא שולח מכתב גלוי לניו יורק טיימס. הוא מבקר את המשטר הסובייטי. כתוצאה מזה אוסרים את ביצוע יצירותיו במשך שנתיים בברית המועצות. באותה השנה עצמה, 1931, הוא מאבד מחדש את הסונטה המפוארת שלו לפסנתר. היצירה הגדולה ביותר לפסנתר סולו. כתב אותה שנים רבות קודם. דורל, תנגן לנו את הסונטה הזאת. שלום לדורל. שלום. מה יש בסונטה הזאת שאת כל כך אוהבת? יש בה הכל, יש בה כל מה שמוזיקה רוסית יכולה להציע. יש בה חום, זרימה, יש בה חושנות, יש בה רגשות לוטים, יש בה תאוות המולדת ותאוות תרבות רוסיה. את עצמך נולדת כאן בארץ. כן, אני נולדתי בארץ, למרות שהשורשים שלי הם ברוסיה. לכן אני מרגישה שרחמנינוב אולי מחבר אותי לשורשים שלי ובעצם מחבר אותי לעצמי. שמעתי אותך פעם מדברת רוסית. כן, אני מדברת רוסית, אבל אני מרגישה אולי שבעזרת זה אני מתקרבת יותר לתרבות רוסיה ולרוח של רחמנינוב. דורל גולן, הסונטה של רחמנינוב, בבקשה. תודה. Thank you.
רחמנינוב קנה לעצמו במהלך חייו תהילה רבה, אבל המבינים והסנובים יקמו את האף. בספר עולם הפסנתרן, למשל, שיצא לאור בישראל בשנת 53, הס מלהזכיר, רחמנינוב לא קיים. יש לנו כאן מידע על ויטוביץ ופנובניק ופולובינקין, אבל לא על רחמנינוב. וכאשר כבר הזכירו אותו, כמו במילון המפואר גרובס, הטוב ביותר בשפה האנגלית שיש, כתבו על רחמנינוב. כן, הוא מוכשר מאוד מבחינה טכנית, אבל עם זאת מוגבל מאוד. המוזיקה שלו אפקטיבית, אבל חד גונית. ההצלחה אשר ליוותה אותו לאורך חייו, חסרת סיכוי להאריך ימים. כך כתבו בגרובס. הגדיל לעשות מבקר ישראלי אחד שכינה את המוזיקה שלו בשם מוזיקה למעליות. ואכן, מאז ועד היום, המוזיקה של רחמנינוב נוסקת במעלית למעלה וקונה לעצמה חסידים חדשים עוד ועוד. בראשית המאה ה-20 אמרו עליו, כן, הוא טוב, אבל נולד 100 שנה מאוחר מדי. היום אפשר לומר, אולי הוא נולד מוקדם מדי, כי כיום כולם כותבים כבר מוזיקה נאורומנטית. ואולי רחמנינוב נולד בדיוק בזמן. אגב, תאריך הולדתו היה ב-1 לאפריל.